טוב, היי חברים, אני באמצע מסיבה, חיבו את המוזיקה, זה זמן טוב, כאילו, לדבר איתכם על המנויים שלי, אוקיי? אז תקשיבו, אני רוצה להיות ערוץ מצליח, זה לא כל כך עובד, כי לא כל האנשים אוהבים את התוכן המבולגן. אבל אם נגיע ל-49 מנויים, זה ישמח אותי בטירוף שאתם לא מבינים כמה. אז בבקשה, בשבילי ובשבילכם, כך תוכלו